ילד השדה, שר, הלחין וכתב את המילים, גדעון קפן. ריקוד מעגל, בית אחד, שני חלקים, פנים למרכז, רגל ימין. פתח, סקל, צ'ה צ'ה צ'ה, גב, פתח, סקל, פנים למרכז, צ'ה צ'ה צ'ה. סיבוב שלם ימינה ברגל ימין, נכנסים פנימה בשמאל. אחת, שתיים, ציר, יוצאים החוצה. אחת, שתיים, ציר ימינה, צעדה תימנית בשמאל, חוזר. חלק א', אחת, שתיים, צ'ה צ'ה, פנים החוצה, פנים למרכז, סיבוב ימינה, פנימה בשמאל, החוצה בימין, צעדה תימנית בשמאל. אני עובר לחלק ב', עלייה על רגל ימין, סיכול חילוף ברגל שמאל, שהייה, עלייה נוספת, חצי סיבוב ברגל שמאל, בשתי פסיעות, וצעדה תימנית לאחור במקום, ברגל שמאל, כתף ימין, למרכז. בואו נעשה ביחד את החלק השני, החל ו, עלה, סיכול חילוף, שהייה, עלה, חצי פנייה, צעדה תימנית ברגל שמאל. מכאן אני נכנס פנימה, סיבוב מלא ברגל ימין, כשאני מסיים בכתף ימין שוב פעם, סיבוב 2-3, ואני מבצע סיבוב נוסף ברגל, ברגל שמאל, דרך כתף ימין, כשרגל ימין משמשת ציר, שימו לב, 1-2-3. אני מדגים שוב את הסיבוב השני, שמאל 2-3, זה סיבוב ציר. כל הכניסה היא כזאת, שימו לב, סיבוב ימינה, ושוב פעם, סיבוב נוסף ברגל שמאל. אני יוצא לאחור ברגל ימין, כתף שמאל מושכת החוצה, צעדה תימנית לאחור, וסיבוב שמאלה, 1-2-3, והחלק חוזר, עלה. 1-2-3-4, המתן, עלה, חצי סיבוב, צעדה תימנית ברגל שמאל, נכנס פנימה, סיבוב ברגל ימין, סיבוב ציר ברגל שמאל, כתף שמאל מושכת החוצה עכשיו, ושמאל הסיבוב לתחילת הריקוד. ילד השדה. כשהילדים נמים, זה לא תמיד שהם רוצים לישון, הם לא רוצים לדעת. כשהאצבעות עוברות בתוך שערותי חרקות, הן רק רוצות לגעת. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוחר ורוצה הכל לשכוח. לראות את העשר שגדל, איך נחל מתפתח ובתוך חלום לשכוח. כשהמחשבות עוברות בין תחנות הראש מבלי לצפות, כמו מתוך קדחת, זרם של מילים סתומות שוטף את הגבולות בין כן ולא, אני רועד מפחד. אף פעם לא בוחר ורוצה הכל לשכוח. לראות את העשר שגדל, איך נחל מתפתח ובתוך חלום לשכוח. עכשיו אני לבד אוחז ברגעים שנשארו,